שלום לכולם, אני גר באזור המרכז ואין לי בעיה לקלוט ערוצי עידן פלוס הישנים באיכות SD עם אנטנה קטנה בתוך הדירה ליד המקלט, אבל הערוצים החדשים כולל כאן 11HD אי אפשר לקלוט עם האנטנה הקטנה. אז קניתי אנטנה UHF באורך 1.10 מטר, לא יקרה במיוחד. ניסיתי אותה בתוך הדירה וגם כן לא עזרה לי. קניתי לאחרונה מקלט שתומך בתקן הישראלי החדש DVB-T2, והנה תמונה של האריזה. לידיעתכם, הערוצים החדשים משודרים בערוץ 28 UHF, ואנחנו צריכים לקבל סיגנל באיכות מעולה על מנת לראות את השידורים ללא הפרעות. ראה תמונה. הנה התמונה של האנטנה רק עם 4 מוטות. כאן אנחנו רואים את המקלט ליד המרפסת מחובר לצג קטן. אני הולך לבדוק את איכות הסיגנל עם האנטנה הקטנה וגם האנטנה הגדולה. כאן רואים את האנטנה הקטנה ליד המרפסת. פה רואים איך להיכנס לתפריט ההתקנה של המקלט. לבחור סריקת ערוצים. לסרוק לפי מספר ערוץ ה-UHF. כאן אנחנו רואים את איכות הסיגנל של האנטנה הקטנה כאשר בוחרים בערוץ 26 UHF, שזה הערוץ המשדר את הערוצים הישנים. כפי שאתם רואים, האיכות ממש מעולה, 94%. כאן אנחנו רואים כאשר בוחרים בערוץ 28 UHF עם האנטנה הקטנה, הסיגנל יורדת לאפס עם האנטנה הקטנה הזאת. זאת אומרת, אנטנה קטנה לא טובה בשום אופן לקלוט את הערוצים החדשים. כאן אנחנו רואים את האנטנה הגדולה מחוץ למרפסת. איכות הסיגנל 68%, וזה בכלל לא רע. כאן הוספתי עוד חלק לאנטנה שמשפר את איכות הקליטה. אחרי סריקה רואים את ערוץ כאן 11 באיכות מעולה ללא הפרעות. ערוץ כאן 11 הרגיל, ערוץ 20 השייך לערוצים החדשים, ערוץ 24 גם כן שייך לערוצים החדשים, ערוץ 33 בערבית, ערוץ 23 חינוכית, ערוץ 12, ערוץ 14, ערוץ הכנסת, ערוץ עידן פלוס טסט. וכאן רואים את הערוצים ללא התפריט הראשי של כל הערוצים, אחד אחרי השני. כאן אנחנו רואים את האנטנה רק עם 4 מוטות, והסיגנל במקרה הזה 70%, שזה בכלל לא רע. זאת אומרת, עם 70% גם כן ניתן לראות את הערוצים החדשים. זהו, מקווה שנהניתם מההצגה הזאת. יש שאלות? אנא כתבו למטה בקומנס. תודה רבה ולהתראות.